ההפגנה הזאת היא נגד הרדיפה של פעילי שמאל שהגיעה למצב שבו שתי פעילים יהודים ופעיל פלסטיני נעצרו. זאת רדיפה פוליטית כי אין ראיות, הם לא עברו עבירות באמת, והיה אפשר כבר לשחרר אותם מזמן הביתה. מנעו מהם פגישה עם עורך דין, אחד מהעצורים אמר שהכניסו לו מדובבים שהתייחסו אליו מאוד באלימות. אנחנו על השטאזי שמענו! אנחנו שמענו על המקארתיזם, על כל מיני מלשינים, ואנחנו גם יודעים לאן זה הולך. נאסר, למרות החלטה של שני ערכאות של בתי משפט השלום והמחוזי לשחרר אותו, נחטף על ידי המשטרה והוא עבר לעופר. עורכי הדין הולכים להגיש תלונה על ביזוי בית המשפט בשני ערכאות על הנושא הזה. כמה שיותר תפיצו, כמה שיותר תדברו, כמה שיותר תוציאו את זה פה בארץ והחוצה. הנשק הטוב ביותר נגד רדיפה הוא אור השמש. לחשוף את מה שקורה במדינת ישראל.